הגענו ל-100 משתמשים רשומים, כן! לכבוד זה שהגענו ל-100 משתמשים רשומים, החלטתי שהגיע הזמן להחליף את האינטרו. אז אני ארגש להגיד עם האינטרו החדש, פתיח ומיד מתחילים. מה אתם חושבים על הפתיח החדש? אהבתם? לא אהבתם? נשמח לשמוע את תגובתכם בתגובות למטה. בנוסף אני רוצה להגיד תודה לכל מי שנרשם לערוץ, לכל מי שעשה לייק, לכל מי שהגיב, זה ממש מגניב וכיף לראות את זה, אז אני רוצה להגיד לכם תודה. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תירשמו בלחיצה כאן וכמובן בקרו באתר האינטרנט שלנו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.